נפתח אם כן בחדשות המקומיות. באמצע חודש נובמבר יצאו חברי מליאת המועצה יחד עם ראש המועצה ומנהל אגף התפעול לסיור פרויקטים המבוצעים בימים אלה במרחב המועצה. הסיור יש לו שתי מטרות, אחת לידע את המליאה ואת נציגי היישובים שלנו, מה נעשה במועצה, וזה רק חלק קטן, הם מבינים שזה רק חלק קטן, מפני שדווקא בתקופה שבה יש כל כך הרבה צרות וכל כך הרבה קשיים, טוב להם לדעת איכן הולכים התקציבים, תוכניות שהם הצביעו בעדם, מה קרה איתם, ולכן זה חשוב לדעת את זה. הדבר השני היא ליצור מערכת קשרים כזאת בין המועצה ובין היישובים, שאיננה רק תיאורטית, אלא היא גם בשטח, היא גם רואה דברים, היא לומדת דברים. אנחנו גם רוצים לגרום לנציגי המליאה להיות שותפים בהחלטות עתידיות, כמו שעשינו בעבר, לגבי המשך הפיתוח, לגבי המשך הכיוונים שבהם אנחנו צריכים להשקיע. הסיור נחלק לתחומים והחל בביקור באתר השכונה הקהילתית הממוקמת בקיבוץ ניר. מתוכננות 125 יחידות. התחלנו לטפל בנושא הזה לפני כשלוש שנים. עברו חברי המליאה לסיור במרכז ההדרכה לנוער בדפנה, ארץ פלגי מים, ובבית ותיקי הגליל, שם הושלם לאחרונה אגף חדש. הגעתם לחלק החדש שלנו, שפתחנו אותו בקיץ, ואתם יכולים לראות ולהיות בהלם, כמו שנאמר. הקורסאות הגיעו ביום חמישי. הסיור הסתיים בעיסוק בנושא מרכיבי הביטחון והמיגון המוקמים ביישובי הגדר בתקופה האחרונה, תוך כדי תצפית על דרום לבנון וקבלת סקירה. אלה הם אלטרנטיבות, כפי שאתם רואים פה, שהם נמצאים בקצה של הקצה של הצוג, ולכן המקומות מאוד מאוד מוגבלים. הכספים שאנחנו דורשים היום הם מול המדינה, ואנחנו לא מצליחים לגייס את מלוא העזרה. אני מקווה שעד סוף השנה, תחילת שנה הבאה, לגבי מנרה זה הולך ומסתמן פתרון, לגבי משגבה אנחנו נמצאים במחצית הפתרון, לגבי מעיין ברוך לא כל כך רוצים לשמוע אותנו. אני אומר שהתחושה שנוצרה בתקשורת, כאילו שקיים פה התראה, אין שום דבר. הצבא לא הגדיר שום מצב מיוחד, אין פה שום דבר. זה לא נכון, אין הכל. בין אם זה נכון, אז את מישהו משקרים אם זה לא נכון, אוקיי? או אותנו, את האנשי... או עושים פוליטיקה על הגב שלנו. בבקשה, תגיעו למסקנה שלכם בעצמכם. בתכלס, מבחינת היערכות צבאית, אין גם שום תגבור, כלומר, למעט ההתראות שיש בתקשורת על מחטף חיילים, ובשביל זה גם כל החבר'ה האלה שעובדים פה לאורך הכביש, הם מאוד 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 מאובטחים. כל 20 מטר פחות או יותר יש חייל שמאבטח את העובדים. חלק נוסף של הסיור, החלק השני, וזה מה שאנחנו נמצאים עכשיו, זה החלק הביטחוני. מה מתרחש בחודשים האחרונים, עדכני לגמרי שהמליאה תראה בתחום הביטחון לאורך יישובי הגדר, גם בצד של משרד הביטחון והצבא, גם בהתארגנות שלנו, ביישובים שלנו, לאורך הגבול. לקראת סיום הסיור ביקשנו את תגובות חלק מנציגי הקיבוצים במליאה על תמונת המצב העולם מהסיור. אני חושבת שסיורים כאלה מאוד תורמים לחברה של המזכירים, כי זה מראה לנו בשטח מה המועצה עושה, מה חלקנו בעשייה כמליאה, וזה נותן אפשרות גם להעלות רעיונות חדשים, לתפוס את הבעיות, לעשות גם שיחות בלתי פורמליות בין חברים, בין מזכירים, להחליף אינפורמציה ולראות את החצי כוס המלאה בזמנים מאוד קשים, כשאנחנו לא תמיד בתוך המשרד מסוגלים לראות את העשייה ואת הצד הטוב ואת התקווה. כשאומרים ומספרים ומתארים פעילויות בכל מיני תחומים ביישובים השונים בכל קצווי הגליל, זאת הזדמנות חד פעמית לבוא וגם לראות באמת מה נעשה בזה, ולא רק ברמה של דיונים מחדר ישיבות, אלא ממש לראות בפועל איפה הדברים נעשים. וזאת המטרה העיקרית של הנושא. וזה מאוד מאוד מעניין וחיובי וחשוב. ימים ספורים לאחר מכן מגיע גם אלוף פיקוד העורף, האלוף גבי אופיר, מלווה על ידי יוסי ורדי, יועץ שר הביטחון לענייני התיישבות, ועוזי לוי, ראש אגף התקציבים במשרד האוצר, לסיור קצר באזור ומקבלים סקירה בנושאי קידום מיגון היישובים
תוכנית, ביצוע ותקציבים. היום יהיה ביקור יחד עם אגף התקציבים של האוצר. ובשביל להראות למה צריך את הכסף, במה השתמשו בו, ומה עוד צריך בשביל לגמור את כל המרכיבי הביטחון. הוא מודאג, אנחנו עוד יותר. אתה יודע שאנחנו נמצאים במדינה שהיא מאוד בירוקרטית וצינית. אני לא בטוח שמישהו מבין את העניין, צריך לראות את זה בעיניים, אנחנו רוצים להראות להם את זה בעיניים, כדי שיוכלו לעשות עם זה משהו, ובמהירות. הגדר הזאת זה אחת מהדוגמאות שעשו במועצה שלי לפחות ל-22 יישובים. מכיוון שנגמר להם הכסף, בכפר גלעדי זה אחת הדוגמאות, עשו רק חצי. למי נגמר הכסף? לכם. לי נגמר הכסף, לכם נגמר הכסף. עשו רק חצי ולא רוצים לעשות יותר מחצי. כרגע. זאת אומרת, אם הם לא יתוקצבו, תהיה חצי גדר, וחצי גדר ישנה. אז מי שרוצה להיות חכם, יגיד, אז יישארו בגדר הישנה, מה קרה? טרם אושר התקציב ל-2001, ואני מניח ומקווה ש-2001 נמשיך לפעול בקו הצפון, לתת מענה ליישובי הצפון. אדוני האלוף, מה שמדאיג אותי עם כל מה שאתה אומר, זה, אני מבין, מה שנעשה נעשה הרבה. מה שמדאיג אותי הוא שמה שחסר עוד לא מתוקצב ועוד לא נעשה, וזה יתפוס אותנו עם המכנסיים למטה. אני רוצה להגיד לך, לי מותר להגיד מה שלך אסור. פוליטית, צבאית, כמו שזה מתרחש פה, אני לא רוצה להכניס את האוכלוסייה להיסטריה, זה יתפוס אותנו עם המכנסיים למטה, תזכור שאמרתי לך את זה. לכן צריך לגמור את כל המרכיבים לפני כן. היינו צריכים לגמור אותם. אני מקווה שאתה תתוקצב מספיק, כדי שבתחילת 2001 עד מרץ, נגמור את המרכיבים שחסרים פה. והמרכיבים, אתה מכיר אותם, אני לא צריך להגיד לך, אתה מכיר בעל פה פה כל יישוב. האנשים שלך עושים עבודה נהדרת פה. אבל הם נשארים עכשיו עם הידיים למעלה, הם לא יודעים לתת לי תשובה, לא לי ולא לחברים שלי לאורך קו העימות. לכן מוכרחים פה את זה לסגור. קו הצפון מטופל מזה שנים רבות. בהיערכות מחדש, כפי שאמרתי, 165 מיליון שקל, ניגשנו לכמעט השלמת המיגון. וחסרים עוד פערים לפי לא מעטים. בלי הגולן אתה צריך עוד 120 מיליון. לא מעטים, אני לא רוצה לנקוב בתקציבים, אבל בהחלט נצטרך להמשיך לפעול ב-2001 כדי לתת מענה עולם לקו הצפון. יש סיכוי. ואני מקווה גם שלתחילת השנה